שלום חברים, קוראים לי מרק ואני שותף של חברת Wings Network, והיום אני רוצה לספר על החברה הזאת במצגת שלי. אני רוצה להדגיש תשומת לבכם על הנושאים כמו מאיפה החברה הגיעה, מי עומד מאחוריה, את המוצר עצמו שאנו נמכור אותו בשוק, ואת תוכנית התגמול של החברה. חברת Wings Network עכשיו נמצאת בתחילת הדרך שלה. למרות זאת, בכל העולם כבר קיימים מעל 40,000 שותפים שנרשמו ונקלטו לתוך התוכנית התגמול. כפי שאנחנו כבר יודעים, הנהלת החברה עשתה סיור היכרות באירופה ובמדינות ברית המועצות לשעבר. החברה חזקה מאוד, היא מכריזה על עצמה בנושא של רעיון עסקי חדש והתנהלות של העסק. החברה היא לא בשביל ההשקעות, כמו שהתרגלו הרבה אנשים בפרויקטים שלא צריך לצרף אף אחד ולקבל כסף. אבל גם כאן יש אפשרות להרוויח כסף פסיבי. זו חברת שיווק הרשתי עם פיתוח המוצר שלה, שעל ידי קידומו אנחנו נרוויח כסף כאן. נשיא החברה ומייסד הראשי שלה זה סרג'יו טנאקה. הוא גר בברזיל. בבעלותו קיימים 4 מכונים של טכנולוגיות חדשניות. בדיוק המוצרים והפיתוחים האחרונים של מוסדות האלה תקדם חברת Wings Network. לחברה יש שותפים ביותר מ-70 מדינות ברחבי העולם. אז מה יש לנו בחברה הזו? יש לנו את כל הכלים כדי לקדם את העסק שלך באינטרנט, וגם אפליקציות לסמארטפונים וטאבלטים. זה לא סוד היום שלבן אדם יותר קל ונוח לגלוש באינטרנט בטלפון סלולרי שלו או טאבלט מכל נקודת גלישה שהוא נמצא. אחד המושגים שחברת Wings Network מציעה לנו זו עבודה שאנו רגילים לבצע במחשב בבית או במשרד, להעביר לעבודה ניידת בזכות כל הגאדג'טים שנמצאים אצלנו. תוכלו לנסוע באוטו או ברכבת, להיות בטיול חול או ביום הולדת של אמא ותוך כדי להרוויח כסף. Wings Network בא כדי לתת אפשרות לאנשים לספר על העסק שלהם בזכות האפליקציות שלה. חברה עצמה היא חברה פורטוגזית. אנשים שפיתחו אותה בעלי ניסיון רב בשיווק הרשתי. מנכ"ל של החברה הוא אזרח פורטוגל, קרלוס ברבוסה. השם שלו מאוד מוכר בעולם של שיווק הרשתי. החברה רשומה בצורה חוקית ותקינה בפורטוגל, עם המשרד הראשי שלה בעיר בירה ליסבון. למטה אפשר לראות את מספר הטלפון של נציגי השירות של החברה. אפשר להתקשר למספר הזה ולשאול כל השאלות המעניינות אותך. מהפכה בעולם שיווק הרשתי. למה אני בטוח במילים האלה? מה שמציעה Wings Network, אין לזה שום דבר דומה בעולם ברגע הזה. המוצרים שלנו מיוחדים וגם תוכנית התגמול יחידה בסוגה. לחברה יש פטנט על תוכנית התגמול שלה, ובעזרתה שותפים יכולים לבנות ארגון גדול ואיכותי ולהרוויח כסף. מה אנחנו בתור השותפים צריכים לעשות? יש לנו דפי נחיתה, בלוגים, תוספים לפייסבוק, יהיו לנו גם חדרי ישיבות אונליין, באנרים דיגיטליים, אפליקציית וויפ בשביל השיחות לסלולריים בכל העולם דרך האינטרנט. וכל זה תוכל להשתמש לקידום העסק שלך בתור השותף או לכל עסק בבעלותך. יהיו גם הרבה כלים דיגיטליים, אפליקציות לסמארטפונים, קונסולות למשחקים, ספרים אלקטרוניים, רשת חברתית ברמה העולמית. אולי מי ששומע את המידע הזה ישאל, מי יכול להשתמש במוצר הזה? התשובה מאוד פשוטה. כל בן אדם או חברה שמקדמים את העסק מסוים באינטרנט, מי שרואה סרטים וסרטונים, שומע מוזיקה אונליין, משחק משחקים, ניתן להשתמש במוצר זה בכל מקום בעולם 24 שעות ביממה. זה באמת שוק גלובלי ביותר. אילו הזדמנויות נותנת חברת Wings Network כשאתה שותף של החברה או שרק לקוח? כדי להיות לקוח של החברה צריכים רק להירשם פעם אחת ולרכוש חבילה. חבילה ממש קטנה שעולה $49. זה בעצם מנוי שנתי שמאפשר ללקוח להשתמש בכל המוצרים שנמצאים בחנות.
כמובן לשימוש אישי בלבד. מי שרוצה לעשות עסק בחברה ולהתחיל להרוויח כסף, החברה נותנת לו לבחור אחת מהשלוש חבילות ההתחלה. חבילת סטארט $299, חבילת אקזקיוטיב $749, חבילת עילית $1,499. לחברה יש גם את המטבע משלה, שזה נקודות. בהתחלה הספירה של נקודות הולכת 1 ל-3. זאת אומרת $3 שווים לנקודה 1. אז בחבילת סטארט תקבל 100 נקודות, בחבילת אקזקיוטיב 250 נקודות, ובחבילת עילית 500 נקודות. בחברת ווינקס נטוורק קיימים 8 סוגי הכנסה: בונוס המכירות, בונוס התחלה מהירה, בונוס קבוצתי, בונוס חברתי, בונוס קונסולטנט, דרגות מנהיגים בחברה, בונוס הדורות, מענקי ההכשרה. ועכשיו בואו נדבר על כל אחד מהבונוסים בנפרד, שנוכל להבין כמה כסף מושקע בחברה ואיזה סכומים אפשר להרוויח כאן. בונוס הראשון זה בונוס המכירות. לכל שותף תהיה חנות אונליין משלו, עם לינק האישי של החנות הזאת. כל שותף של החברה יכול לתת את הלינק לקרובי משפחה שלו, חברים, לפרסם בפייסבוק, טוויטר, או כל לוח המודעות האפשרי. במקרה שמישהו נרשם על ידי הקישור שלך, יש לך לקוח, והלקוח קונה את המוצר. לכל מוצר בנוסף למחיר רגיל, יש גם מחיר בנקודות. בחנות כל נקודה שווה ל$2. במקרה שלקוח קונה את המוצר מהחנות שלך, אתה מקבל חצי מהסכום המחיר של המוצר בנקודות לרשת השותפים והלקוחות. העברה מתבצעת באופן מיידי. אז אם בן אדם רכש מוצרים על סכום של $100, אתה מקבל 50 נקודות למערכת שלך ו$25 לחשבון הבק אופיס שלך. אבל אם בן אדם לא רוצה לעשות עסק בחברה, אלא רק להשתמש במוצרים ולהישאר בתור הלקוח, גם במקרה הזה יש לו את הקישור האישי שהוא גם מחלק אותו ומפרסם לכל מי שרוצה לרכוש את המוצרים. בזכות הלקוחות כאלו, ארגון של הלקוחות גודל בעומק הדורות במהירות גבוהה ביותר, וכתוצאה ההכנסות גודלות גם כן. הכסף הזה לא מהשותפים, אלא רק מהלקוחות שנמצאים בכל העולם. בונוס שני, בונוס ההתחלה מהירה. בונוס המהיר והקל ביותר. על כל חבילה שאתה מוכר לשותף החדש, אתה מקבל סכום של 10% מעלות החבילה בנקודות. בחבילת סטארט זה $10, בחבילת אקזקיוטיב זה $25, ובחבילת עילית זה $50. זה אולי נראה שהבונוסים קטנים מאוד והחברה לא ממש מתגמלת אותנו בסכומים גדולים, אבל המטרה היא לבנות ארגון חזק וגדול. בהתאם לעבודה קבוצתית, הצ'קים גודלים ואתה תראה כמה כסף אתה יכול להרוויח על בונוסים אחרים. בונוס הבא שאני אדבר עליו זה בונוס בינארי, וכאן נמצא כל הכסף הגדול. רוב התגמול שלך תקבל מהבונוס הזה. אז ככה, על מנת להרוויח בונוס זה צריך לצרף מינימום 2 אנשים, אחד לרגל שמאל ואחד לרגל ימין. ובתלות מהחבילה שאתה בעצמך רכשת, תקבל אחוז מהנקודות שנוצרו לך ברגל החלשה שלך. וזה יקרה כל יום, ללא הגבלת זמן. אין גבול לעומק לבונוס הזה. אם רכשת חבילת סטארט, יש לך 25% מהנקודות. בחבילת אקזקיוטיב 35%, ו50% מהנקודות בחבילת העילית. כלומר ברור שהחבילה המשתלמת ביותר זה חבילת עילית. אתה מקבל 50% מהנקודות. הנה הדוגמה של השותף שבא על חבילת עילית. בסוף יום זה נוצרו לו 1,500 נקודות ברגל השמאל, והסכום של 2,500 נקודות ברגל הימין. אבל החישוב מתבצע מהרגל החלשה. וכאן ברגל הימין שלו יישאר 1,000 נקודות, וברגל שמאל 0. ומרגל השמאל השותף יקבל 50% מ-1,500 נקודות, כלומר $750. מי שמכיר את המערכת הבינארית יודע שזה זוגות וחישוב מתרחש אחרי סגירת כל זוג בינארי. חברת ווינקס נטוורק לסגירת זוגות בחבילה הגדולה משלמת $250.
שימו לב שאף חברה בשיווק הרשתי היום לא משלמת כל כך הרבה כסף על סגירת הזוגות. אתה יכול לעשות את אותה עבודה בחברות שונות, אבל רווחים יהיו שונים לחלוטין. אני לא אתחיל עכשיו לדבר על חברות אחרות וכמה הן משלמות. אני מדבר רק על ווינקס, והסכומים שהיא משלמת בבונוס הזה, בונוס בינארי. עכשיו אני אראה את הדוגמה, איך זה עובד בפועל ואיך מרוויחים כסף עם הבונוס הבינארי. בוא נגיד שזה אתה. אתה קנית חבילת עילית והתחלת את העסק שלך בחברת ווינקס נטוורק. באותו היום, אתה חיברת לתוכנית את שני חברים שלך, את משה לרגל ימין ואת יעקב לרגל שמאל, גם לחבילות עילית. קיבלת 500 נקודות בשתי הרגליים על כל חבילה, וגם ישר עברת את ההכשרה לבונוס קונסולטנט. עליו אני אדבר קצת יותר מאוחר. משה צירף את ליזה ויעקב צירף את ניר. משה המשיך את העבודה וצירף באותו היום גם את אריאל. כפי שאתם כבר מבינים, בזו גם הוא עבר את ההכשרה של קונסולטנט. אריאל צירף את בר, ובאותו הזמן יעקב הזמין את דוד. ולבסוף, אריאל גם צירף את נוגה. קל לראות שאנחנו מקבלים את כל הנקודות של כל חבילה מצורפת לארגון שלנו ללא שום הגבלה. אתה וכל הצוות שלך עשיתם את העבודה הנפלאה באותו היום, ולמחרת אתה תקבל 50% מהנקודות של הרגל החלשה, כלומר $750 ביום. ברגל ימין יישאר לך 1,000 נקודות, וברגל שמאל 0. חוץ מהרווח שלך, משה, יעקב ואריאל גם הרוויחו $250 כל אחד, רק על הבונוס הבינארי ביום אחד. וחוץ מזה, אתה, משה, יעקב ואריאל עברתם את ההכשרה לבונוס קונסולטנט, שעוד רגע אני אסביר מה זה. בונוס הבא, בונוס קבוצתי או ליניארי. החברה משלמת עד 45% מהמחזור סחורות שלה ברשת. בונוס הזה מגיע עד לדור העשירי בעומק, וכבר בחבילות סטארט, אקזקיוטיב ואליט, וגם אחרי קבלת הדרגה הראשונה בחברה, זה מגיע עד דור שלישי. מכל דור שלך אתה מקבל 5% מהפעילות החודשית בארגון. כאשר צומחת הקריירה שלך, אתה פותח דורות חדשים. וככה עד לשורה השמינית, שכל אחד מתוכן מביאה לך 5%. שורה 9, 3%, ושורה 10, 2%. שוב, 45% בבונוס ליניארי. אין חברות בשיווק הרשתי היום שמשלמות בונוסים ליניאריים כאלה. הבונוס החמישי זה בונוס קונסולטנט. הוא קיים בגלל שהחברה מבינה טוב מאוד שבשוק היום יש חברות רבות שמשלמות אחוז קבוע של ההכנסה פסיבית. אבל להכנסה הפסיבית אין מקום להיות בחברות שיווק הרשתי, כי זה הופך לפירמידה פיננסית. ובגלל זה משווקים פיתחו בונוס קונסולטנט כזה, שכאן אתה צריך לעשות מאמץ קטן. מעט מאוד מאמץ בשביל זרם פסיבי של כסף. אז מה בעצם אתה צריך לעשות? אתה מזמין שני אנשים, אחד לרגל ימין ואחד לרגל השמאל. וביחד עם הקבוצה שלך וארגון צוברים 500 נקודות בכל רגל. זה יכול להיות חבילת עילית אחת, גם בשמאל וגם בימין. יכולות להיות שני חבילות אקזקיוטיב של 250 נקודות בימין ובשמאל, או 5 חבילות סטארט בכל רגל ששוות ל-100 נקודות כל אחד. כלומר, ביחד צריך לבצע פעם אחת את ההכשרה הזאת, ואתה תקבל בונוס קונסולטנט. בחבילת עילית תקבל 15% מהמחזור הסחורות העולמי שמחולק בין כל האנשים עם סטטוס הקונסולטנט. בחבילת אקזקיוטיב זה 5%, בחבילת הסטארט זה 2%. אחוז זה יהיה שונה כל פעם, והוא תלוי במחזור של החברה, וזה נותן את הביטחון, כי החברה לא מפחדת מכל מדינה שיכולה לתת תלונה על זה שווינקס זה פירמידה פיננסית. זו אינה חברת ההשקעות. כפי שאתה יכול לראות, כאן אתה צריך לצרף שני אנשים. כאן אתה צריך ליצור 500 נקודות ברגל ימין וברגל שמאל פעם אחת, ואתה תקבל בונוס קונסולטנט. חוץ מזה, הבונוס לא יכול להיות גדול יותר ממחצית העלות של חבילת ההצטרפות.
כלומר בעילית אתה יכול להרוויח עד $750, בחבילת אקזקיוטיב זה $350, ובחבילת סטארט $150 בחודש. שותפים זכאים לבונוס קונסולטנט במהלך השנה, מהחודש הראשון שאתה מקבל אותו, ועד שהדרגה שלך היא קונסולטנט. בטבלה זו אפשר לראות את הדרגות של פיתוח קריירה בחברה. הקריירה בנויה מ9 מדרגות. הראשונה היא קונסולטנט שעליה אנו דיברנו עכשיו. אחרי צירוף של שני אנשים, אחד ברגל שמאל ואחד ברגל ימין, יש לך את ההזדמנות להרוויח עד $2,500 ליום. זו הגבלה יומית. על מנת להגדיל את ההגבלה היומית, אתה צריך לבצע שאר התנאים של ההכשרה, שזה צירופים אישיים. צירוף של עוד בן אדם נוסף לשמאל ואחד לרגל ימין, נותן אפשרות להגדיל את ההכנסה $1,000, שסך הכל זה $3,500 ליום. אני אומר עוד הפעם, זו הגבלה יומית. זאת אומרת, אתה יכול לעשות $3,500 כל יום בזכות הארגון. אתה עובד ביחד עם האנשים שלך וצובר 20,000 נקודות, ועולה לדרגת סופרוויזר. זו דרגה שנייה בקריירה שלך. אמרתי צוברים ביחד. ההצטברות היא משני הרגליים של הארגון שלך. זה עוד דבר אחד שקיים בחברת ווינגס ולא בשום חברת השיווק אחרת בכל העולם. עוד דבר מאוד חשוב, נקודות שנצרו לצמיחת קריירה לא ישרפו. כלומר, לא צריך לצבור נקודות כל חודש מחדש כדי לקבל דרגות. אתה תעבוד ותצבור את הנקודות וככה בטוח תגיע לדרגות הבאות. אתה מגיע לסופרוויזר ואז לסופרוויזר סניור וככה הלאה. ותראה, בשביל דרגת שרמן מספיק לצרף רק 10 אנשים, 5 לרגל שמאל ו5 לרגל ימין. ואין עוד צורך. זה כבר לא לחוץ לבנות את הדור הראשון שלך. אתה רק צריך לעזור לאנשים לבנות את הארגון שלהם לעומק. יש גם עיכוב קל של הנקודות. משום שבשיווק זה נקודות נסברות משני הרגליים, וגם בכל קריירה לא מחייבים את הנקודות, כבר בסופרוויזר תקבל 60% מהנקודות של הצוות שלך. בסופרוויזר סניור זה 50% וככה הלאה. זה נעשה עם מטרה שבן אדם לא יגיע לדרגות הגבוהות מאוד מהר, וכדי שבן אדם לא יפסיק לעבוד וימשיך לעזור לארגון שלו. בחברה קיים תשלום חודשי, אוטושיפ. תשלום על השימוש בחנות האונליין והמוצר שאנו נשתמש בו. בחבילת סטארט ואקזקיוטיב זה $69 ובחבילה עילית זה $89. אנשים בדרגות קונסולטנט וסופרוויזר משלמים $100 לחודש. בטבלה רואים שעם ההתקדמות בקריירה עולה גם מנוי החודשי. אבל אתה לא צריך לפחד מזה. התשלום מתבצע מהכסף שהרווחת בחברה, ותרוויחו כאן פי 10 ויותר מהמחיר של האוטושיפ. וכאן בונוס הבא, בונוס הדורות. וגם לא תמצאו שום דבר דומה בחברות אחרות. על מנת לקבל את הבונוס הזה, יש להגיע לדרגת דירקטור. דירקטור זה 4 מצורפים ברגל שמאל ו4 מצורפים ברגל ימין. ולכל אחד מהאנשים האלה יש גם לפחות 2 מצורפים. אתה גם צובר בסך הכל בשתי הרגליים 2 מיליון נקודות ומתחיל לקבל 3% מהדור של הדירקטורים. דור הראשון של הדירקטורים. מה זה אומר? למעשה יש לך 8 צוותים מצורפים בדור הראשון. המערכת לוקחת כל מצורף האישי ומחפשת בעומק את הדירקטור הבא בכל שורה ודור שיש בארגון שלך. כשהיא מגלה אותו, מערכת סופרת מחזור סחורות שעשה הארגון שלך, ממך ועד הדירקטור הראשון, ומתגמלת אותך ב3%. הפעולה הזאת מתבצעת כל חודש. כשאתה הופך לאקזקיוטיב דירקטור, אתה מוצג עם הדור השני של הדירקטורים. המערכת מחפשת את הדירקטור השני, ומהכסף שהארגון עשה בין דירקטור הראשון והשני, אתה מקבל עוד תוספת של 6%, ביחד 9%. אבל תראה, יש לך לפחות 8 קבוצות, ובכל אחד מהן יכולים להיות דירקטורים, ואז תרוויח מכל קבוצה בנפרד, וככה הלאה. פרזידנט זה עוד 9%, ושרמן עוד 12%.
כמה מהם יהיה לך? תלוי רק בך. בסך הכל, חברה מתגמלת אותנו ב-30% בבונוס הדורות. ללידרים שנמצאים בעסק הזה עם הארגונים שלהם, זו הזדמנות נדירה וכסף ענק. בונוס שביעי זה בונוס גלובלי. חברת ווינקס נטוורק משלמת לא 1% ולא 2% ואפילו לא 3%, אלא 5% מהמחזור החודשי שלה. וזה לא דורש שום הכשרה מסובכת. רק 2 אנשים, אחד לכל רגל. ואתה מתחיל לצבור נקודות. ברגע שצברת 150,000 נקודות, אתה מתחיל להשתתף בחלוקה של 1% מהכסף המחזור של החברה. החלוקה היא בין השותפים שעמדו בתנאים האלה. צובר 300,000 ומתחיל להשתתף בחלוקה של עוד 1%. בהתאם לכך, כמות האנשים שעברו את ההכשרה קטנה יותר והרווח יותר גדול. וכך הלאה, 750,000, 1,500,000, 3 מיליון נקודות. וחוץ מכל הבונוסים שדיברתי והסברתי עכשיו, החברה מתגמלת אותנו במענקים, מענקי דרגות. איך שאנו גודלים בדרגה, ככה המענק גודל גם כן. וכבר בדרגה השנייה, סופרוויזר, כשצברת 20,000 נקודות וצירפת 2 אנשים בכל רגל, אתה מקבל $1,000. ואפשר לראות שבדרגה הגבוהה ביותר, המתנה $1,000,000. זה כל מה שהיה לי להגיד על תוכנית התגמול. ועכשיו חברים, מה הצעדים הבאים שצריך לעשות בעסק כדי לעבוד בווינקס נטוורק? הראשון זה לפנות למי שנתן לך את המידע על העסק הזה והחברה שלנו. לבחור את החבילה שאתה רוצה להתחיל איתה. ועוד פעם, תשים לב שאחרי צירוף של 2 אנשים, נפתחות לך הזדמנויות נדירות בעסק הזה, עם התוכנית התגמולים המיוחדת כזו. תבנה את העסק שלך בזמן שנוח לך. בתוך שנה תוכל להגיע כאן להישגים חדשים בחיים שלך. אישית, אני הצטרפתי לחברת ווינקס נטוורק ומעביר לך עכשיו את המצגת. אני כבר עובד עם האנשים שלי ועוזר להם. מלמד אותם לעשות צעדים ראשונים בעסק הזה. אני אהפוך אותם לשרמנים וגם בעצמי אני אהיה שרמן. אני בטוח שכל בן אדם יכול להגיע למטרות שלו בחיים עם חברת ווינקס נטוורק.